שלום, אני מהבניין של קטקו בפיירברג. דיברנו לפני כמה זמן על לשים כזה מתחת לדלת של המרפסת, כוסית כזאת. אתה זוכר? אתה קנית לעשות שאמרתי לך. כן, אתה באזור? הבנתי. בינתיים זה לא פה, ואני באתי היום וראיתי שהדלת פתוחה, כנראה שרוח או משהו כזה פותחת אותה. מתי תהיה פה?